לאחת המתעמלות הגדולות בכל הזמנים. היא השתתפה כאן כמעט בכל תחרות הגרמפרי בשנים האחרונות. Ladies and gentlemen, please let's welcome the world champion and one of the best gymnasts ever in rhythmic gymnastics. היא באה במיוחד לכאן להופיע לכבוד שרת התרבות והספורט וכבוד ראש העיר מוטי ססון יחד עם לימור לבנת. היא חיברה את ההופעה הזאת במיוחד, הופעה שנקראת השלום והאחווה של העיר חולון. Ladies and gentlemen, let's welcome the best gymnast, אנה בסונובה. Thank you so much. איזה מתעמלת יפה, אלופת עולם אגדה. אנה בסונובה. ספסיבה ברסוי. מרגיץ. חברים יקרים, אנחנו יוצאים להפסקה.